אבל אתה מתמודד. כן. ואני רוצה להבין אחת ולתמיד. יש רשימות חיסול או אין רשימות חיסול? לא בגלל תראה, יש רשימות חיסול. אין רשימות חיסול בכלל. יש רשימות תמיכה, יש הבדל. יפה. עכשיו, רשימות התמיכה לא באים מאיתנו רק. שים לב, כל קבוצת חברי מרכז, בכל מיני, יש פורומים כאלה שמתכנסים, אתמול התכנסו, היום, מחר, ומחליטים מי המומלצים שלהם. אז זה לא רשימות חיסול, זה רשימות תמיכה. וגם לא בא מההנהגה, זה בא דווקא מהשטח. הרבה. גם ההנהגה יש לה רשימות תמיכה. הרשימות האלה משפיעות למיטב הבנתך? דווקא הרשימות הקטנות האלה של הפורומים הן כן משפיעות, כי זה ממש אנשים בשטח, זה יש לו 10, זה יש לו 20, זה... אז זה החבר'ה הקטנים, הקבוצות הקטנות, אלה משפיעות. תגיד, קרב רציני בתוך הליכוד? זאת אומרת, יהיה טבע חצי? כן, יש 8 שנופלים. 8 ח"כים הולכים הביתה? כן. בוודאות, זה סופי, מה שנקרא? סופי, עד מקום 27, יש 21 לרשימה ארצית, לא כולל נתניהו, לא כולל ה-21 שמשוריין, יש 33 מועמדים, נתניהו לא בזה, בני בגין לא מתמודד, נגוסה יש לו מקום 28, כן, ואז יוצא 29 על 21, אז זה הכל, אז זה שמונה. זה קרב רציני מאוד, 8 ח"כים? כן, זה קשה, אין ספק. שריונים? מה אתה אומר על הבקשה של נתניהו? אני נגד, גם לא צריך להביא את זה בשנייה האחרונה, היה דיון שהיה בוועדת חוקה, נתנו לו את מקום 21, פתאום עכשיו מביאים להצביע, מקום 28 ו-36, וגם... זה ראש הממשלה, מה לא תיתן לו את זה? לא, אני לא יכול, תראה, אם זה היה בנפרד, היינו נלחמים על זה. עכשיו כרגע אין לנו זמן להילחם על העניינים האלה, זה יבוא, ולדעתי זה לא חוקי, מכיוון שזה צריך לעבור דרך ועדת חוקה. אי אפשר לבוא עם הצעת החלטה. אתה רוצה להגיד לי שמה שראש הממשלה מבקש הוא לא חוקי כרגע מבחינת הפרוצדורה? הוא לא לפי התקנון הפרוצדורלי של הליכוד, כיוון שזה צריך לעבור את ועדת חוקה. אי אפשר להביא הצעה. אז רגע, יכול להיות שזה לא יעבור בכלל? לא יודע, אנחנו לא הולכים לכם בזה, כי אין לנו זמן. מישהו כן ילך, אולי אתה לא... אני אומר לך, אני נגד, וגם הספין הזה שאומר שזה חלק בגלל רצון לאחד מפלגות, זה גם שטויות, מכיוון שנראה לך שבנט יבוא מקום 21-28, אז לכן זה לטעון טענות רק בשביל לשים אנשים אחרים. אין שום קשר בין איחוד מפלגות לבין הדבר הזה. שמעתי אותך אומר, נדמה לי ברדיו הבוקר, שצריך לחקור את הטלפונים של העיתונאים שמקבלים הדלפות. כן, זה החקירה, לא. כן, הדמוקרטיה רק לטובתכם. נוסע את הטלפון שלי ש... לא אני, מי שיחקור, אני אומר לך דבר פשוט. זה חקירה מאוד פשוטה לדעת מי מדליף. פשוט לקחת את הטלפון של גליקמן, שהוא הדליף באופן מובהק, מה קרה בחדרי החדרים של היועץ המשפטי לממשלה, זה לא דבר של מה בכך, להביא, לראות עם מי הוא דיבר. אבל באיזה זכות אתה בודק מי המקורות של עיתונאי? איזו עבירה הוא עבר בדיוק? עבירה, אתה יודע שהדלפות זה... העיתונאי, איזו עבירה הוא עבר? הוא חלק מהדלפה, הוא אומר... לא חלק מהדלפה, זה התפקיד שלו. מה אתה אומר? כי גם אתה מדליף לי, או לעיתונאים אחרים דברים מסוימים. אבל לא מדליף מהחקירות, יש הבדל. יש הבדל. אני יכול להדליף לך סתם לדוגמה מה שקורה בכנסת. בסדר, זה לא עבירה פלילית, אבל... למה אתה לא חוקר את הדולפים? לא, איך תחקור את הדולפים? איך תחקור את המדלפים? לפי זה שאני, אז אני אגיד לך. אנחנו מסתכלים על, לוקחים את הפלאפון, רואים עם מי הוא דיבר ביומיים האחרונים. אתה לא יכול לעשות דבר כזה. שנייה רגע, אתה מסתכל על זה, רואה עם מי הוא דיבר, ואז אתה חוקר את מי שהוא דיבר. הבנתי אותך. זה פשוט מאוד. כן, אבל... זה לא לחקור את העיתון, זה לגלות דרכו מידע. באישור היועץ המשפטי לממשלה, במקרה שאני חשוד בריגול, אתה יכול לבדוק לי את הטלפון. לא. בשום דרך אחרת... לא נכון, בכל חקירה לוקחים את הטלפון, יש לך טעות. לא, אני יודע. אפילו חקירה פשוטה, אומרים לך, תביא את הפלאפון. יפה, אבל פה יש גם דברים שגוברים, אתה מבין את זה. מה גובר? חופש הציבור לדעת, זכות הציבור לדעת. הנושא הזה של עבירות פליליות לא גוברות, זאת אומרת, הן גוברות על כל חופש אחר. אבל האווירה היא של מי שמבצע אותה, לא של מי שמקבל. אז אני מסביר לך, את הדרך לגלות, זה דרך. חוץ מזה, גם כשאתה אומר הדלפה פלילית, שהיא קשורה לפלילי בטלוויזיה או ברדיו, זה פלילי, ואין שום חופש עיתונאי ושום בתי. טוב, בכל מקרה, היועץ המשפטי לממשלה, עם חקירה או בלי... כן, ברור. של גליקמן, הוא הודיע שאין מניעה לפרסם את ההחלטה שלו בנוגע לא על זה אני מדבר. לא על זה אני מדבר. הוא אמר מה היה בכלל, מי בעד. לא, בסדר, עזוב. אני לא מדבר על זה, כן. מה שכתבים אחרים מפרסמים. כן. מדבר על מה שקורה עכשיו עם היועץ המשפטי לממשלה. הוא אומר, תשמע, אני הולך לפרסם את ההכרעה שלי. כן, זה היה ברור, כן. נו, אתה באמת, תשמע, בינינו, כשאתה מסתכל עליי, אתה אומר, זה בגלל שאלדד יניב וכמה קשישים צעקו לו מתחת לבית, הוא נכנע לשמאלנים האלה, נו, באמת.
בוא, דבר אחד בטוח, שיש השפעה, הייתה השפעה על העניין הזה, זה דבר ראשון. דבר שני, הוא טועה בפועל, הוא טועה, בכיוון שהציבור קודם כל יודע מה יש בחקירות. 4 שנים הם היו שותפים למידע, לפרשניות, הם חלק מהעניין כמעט, ולכן, והנושא הזה שלפני בחירות, זה ברור שזה השפיע על הבחירות, אין ויכוח, אבל... לא, עזוב את זה, אני טוען זה השפיע הפוך. אני שואל משהו אחר, עכשיו, מה שנקרא... אנחנו פה באינטימיות, אתה ואני, אנחנו מדברים לא מעט, אתה ואני. באמת אתה מאמין שקומץ של מפגינים, רובם קשישים, פנסיונרים, אני לא אומר את זה, אלה השמאלנים שמשפיעים על ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה, ועל עוד 24 עורכי דין פרקליטים שיוצאים בפרקליטות. משפיעים על העיתוי של ההחלטה, לא רק הם, גם אתם. מה זאת אומרת? ואיך אני משפיע על היועץ המשפטי לממשלה? הלחץ שהופעל עליו, הלחץ, חייך, קראו לו יועץ משפחתי. נו, וזה לחץ. ורדאי, זה בסופו של דבר משפיע עליו להיות כניטרלי כאילו לכיוון השני, אני קורא לזה. זה ברור לגמרי, זה ברור לגמרי שזה השפיע, במובן מסוים זה השפיע, אבל אני אגיד לך את האמת, בניגוד לנתניהו, אני חושב שזה לא רע לליכוד. זאת אומרת, הליכוד רק קבל לזה. נתניהו מודאג? נתניהו, בגלל שזה מדובר בו באופן אישי, אף אחד לא אוהב שממליצים לגביו המלצות, אז לכן הוא נגד. אבל לליכוד זה יהיה, זה רק יעזור לקבל מנדטים. אני אומר לך את האמת. לכן, אבל אנחנו מכבדים את נתניהו שהוא נגד, ואנחנו גם נגד, אבל אני, בגדול, בגדול אני אומר לך, חד וחלק. אם יכולת לעשות קמפיין לבד, תמיד ביטן, היית אומר, תפרסם, תפרסם, תפרסם. ברור, מה, כן. באמת? למה לא, זה רק יעזור, מה. אבל נתניהו, ברור, הוא באופן אישי לא רוצה את זה, ואני מכבד את זה. איך אתה הולך נגד המצפון האישי שלך והתחושים הפוליטיים המורכבים שלך? כיוון שפה דובר... אתה מכבד את נתניהו. אני מכבד את נתניהו, כן? אז אתה הולך לזה מה שהוא אומר. אגב, מה עם התקווה? נראה לך זה לא יעזור לליכוד ולא זה יעזור. לא יודע, יכול להיות שכן, אתה צודק. לא, אולי בהתחלה זה יוריד ב-2 ויעלה 10 אחר כך. בעשרה באפריל הטלפון הראשון שאני עושה זה אליך בעניין הזה. בבקשה. אתה צדקת או טעית, נראה את זה. אבל התיק שלך הוא לא יהיה בהכלל, נכון? לפני פרשייה שלך. אתה לא יודע, לא מעניין אותך? כרגע יש חקירה נמשכת. מעבר לזה אני לא יודע כלום. אולי המדליפים יודעים. איך אמר לי גליקמן? אתה יודע שאני יודע על התיק שלך הכל. הוא לא אמר את זה בשידור, לא שמת לב לזה. לא, אני מסביר לך, אני... אז אמרתי, מאיפה אתה יודע, מאיפה אתה יודע, אמרתי, מאיפה אתה יודע, אבל אתה יודע שאני יודע. בחייך, זה ברצינות. זה לא נורמלי הסיפור הזה. אני לא יודע מה אמר לך כתב אחר, אבל אתה לא צריך להתרגש מכל מה שכתב אומר לך, או... לא, אני לא מתרגש, אני אומר לך, האדם יושב מולי, ומדליף לכל עם ישראל ממה שקורה בחדרי חדרים של היועץ המשפטי לממשלה, בלי להתבייש, בלי לפחד, שיבדקו ויחקרו אותו. זה התפקיד שלנו. מי? אז מה זה שם? שמישהו יגיד לי ואני ארוץ לספר את זה לכולם. נו, אבל אני אומר לך שזה סוג... על זה משלמים לי פה כסף. כדי שאתה תספר לי סיפורים ואני אספר את זה לעם. לא, הדלפות מחקירות נתן, מכל החקירות האחרות, זה סוג של שחיתות. לא פחות. למה? מכיוון שאתה מדליף. קבל קידום והערכה ציבורית, וזה שמדליף קבל קידום גם מצד השני, זה שווה ערך לכסף בדיוק כמו כל מיני דברים אחרים. זה סוג של שחיתות. יאללה, דוד ביטן, איזה מקום? שצא לחקור אותו. איפה תהיה? אני מקווה שאני מקום טוב. אתה אולטרה פופולרי. בסדר, אני מקווה שאני, עבדתי 4 שנים קשה מאוד, אני מקווה שאני מקום טוב. שוב פעם, אמרתי, יש לחץ, הבעיה הכי גדולה, שאנשים רושמים ברשימות קודם כל את השרים. שום מה, לא יודע למה. אבל זה טעות של המתפקדים, לרשום קודם כל את הצסרים. צריך לרשום מי שהיה טוב, גם שר שהיה טוב, טובת הליכוד ועם ישראל שיצביעו שלו, אין לי בעיה. שיבדקו מה כל אחד עשה ומה כל אחד שווה. דוד ביטן, תמיד, אין לי מה להגיד, נו מה, תמיד מעניין איתך. תודה רבה לך. תודה רבה לך.